עוברים עכשיו ליערה זרת במשכן הכנסת. שלום יערה. שי רוזנגרדן, תודה על המבזק. תודה רבה. אנחנו כאן במשכן הכנסת, זמן כנסת, עם כל העניינים שהיו היום במליאה, ובאמת שהיה מעניין, מתחילים. שלום לכם חברים, שלום לארי גלר, מה העניינים? בסדר, בסדר, איזה מוזיקה רגועה ושלווה כזה תמיד לתחילת אנחנו שלווים, צהריים. אבל חכה, נכון. חכה, יתחילו הבומים. תקשיב. סומך עלייך, מה זה... קודם כל נדבר על מה שהיה אתמול, ואני כועסת. כועסת? מאוד. אז, למה? אני דווקא מרוצה. מתרגשת. ברור. אני כועסת על מה שהיה בתקשורת, אבל נדבר, נדבר. אז אני מתרגש לשבת פה היום, באמת, עם אחת מנשות התקשורת ש... מדברות ונוסעות את הבשורה הזאת ואת החזון הזה ומספרות עליו כבר כמה שנים, והנה הוא קורה, אז את יודעת, יש מלא סיבות לשמוח. ברוך השם שזכינו לחזות ברגע הזה. ועכשיו בואי נתמרמר. וגם נדבר על ההצעה עכשיו של חבר קונגרס שגם ראש הממשלה נתניהו יזכה בפרס נובל. אגב, מי שיכול להציע פרס נובל זה או מי שכבר זכה או חבר פרלמנט. כל הישראלים שזכו שעדיין בחיים, אף אחד לא טרח להציע מהישראלים. אני יכולה לתת לך את הרשימה. למה? תני, בולטים. למה? למה? ישראל אומן, דן שכטמן, למה? סבבה. אומן זה מפתיע. היה היום, פנו אליו גם, צעירי הליכוד פנו אליו. ומה הוא ענה? לא יודעת. אבל עובדה שבסוף זה בא מחבר פרלמנט. היה גם את ההצעה של בצלאל סמוטריץ' שנפלה, נדבר איתו כאן בשידור, חבר הכנסת סמוטריץ' שהיה איתנו. בוא נדבר על מה שהיה אתמול. התרגשת? כן, ברור. תשמעי, כאילו, תדעת, בואי נתחיל מזה, שמדובר היה באירוע שיש אין ספור דרכים לתאר ולספר את הדבר המופלא הזה שקרה פה אתמול. באמת, יש אין ספור זוויות ונקודות ופואנטות בתוך הדבר המדהים הזה. וכאילו, בקיצור, גדול מהחיים, באמת, אין ספק בכלל, זה נתניהו בליגה של רונלדו, מסי, פדרר, וכל מי שלא נמצא שם. קודם כל, אני ראיינתי אתמול את השר שטייניץ באולפן, ואחרי הרעיון, אחרי השידור, הצטערתי שלא אמרתי לו, עם כל הביקורת שיש לי על הממשלה הזאת, פשוט תודה. השר שטייניץ, אגב, גם היה מעורב בחלק מהדברים, הוא היה באבו דאבי, הוא סיפר לנו על זה בשידור, בשנת 2015 בפעם הראשונה, ואחרי זה שוב, הצטערתי שלא אמרתי תודה. כי, אתה יודע מה? הילדים שלי והנכדים שלי, הם מהפירות שההסכם הזה יניב, והם ייהנו. אז באמת, תודה לראש הממשלה נתניהו, תודה לראש המל"ל, תודה לראש המוסד, תודה לטראמפ, תודה לפרידמן השגריר, תודה לכל מי שעסק במלאכה, באמת הגענו ליום היסטורי. עכשיו בוא נדבר על החמוצים, כי אני לא יכולה בלי. אז שנייה רגע לפני החמוצים, והנה הבלק הזה כבר בלק אאוט על מה שרציתי להגיד לך בהקשר של מה שקרה פה אתמול, אבל תראי, אני כאילו, יש מלא דברים, מלא דרכים לתאר, אבל אני רוצה בפשטות. אני אתמול, המניות שלי הן מושקעות במדינת ישראל, באמת, כאילו זה הכלכלה שלי, העתיד שלי, המקום שבו אני מניחה היא טוב או לא טוב, וזה בסוף הדבר הכי חשוב לי. ואתמול המניה הזאת עלתה באמת, נסקה פלאים, והיא הייתה בלה חגיגה אדירה ומטורפת, ואי אפשר שלא לסמוך על זה. ועוד נקודה אחת, תראי, מדברים פה הרבה, עושים כל הזמן אוהבים לעשות את ההשוואות לשלום עם מצרים וירדן וכדומה, אז רק נגיד דבר אחד, את השלום ההוא הציבור לא הצליח לראות. את השלום הזה הציבור הולך לראות ביג טיים ובענק, כי אנחנו נראה פה את השכים האלה בתפקידים דיפלומטיים, ואנחנו נראה אותם בתפקידי תיירים, ואנחנו נראה אותם פה כמשקיעים, ואנחנו נראה אותם פה כרוכשים, כמטיילים שבאים לחופשות השוות שלהם. ועוד דבר אחד, שרה, הגברת נתניהו, הגברת הראשונה של מדינת ישראל. ראית איך טראמפ בירך אותה? Thank you, שרה. אז שרה נתניהו ובנימין נתניהו, עד היום הם היו הזוג הראשון של מדינת ישראל. הם הולכים להיות הפאוור קאפל של המזרח התיכון. אין עוד זוג כזה משמעותי היום, כזה שחקן על המגרש, כזה ג'וקר, כמו הזוג הזה. ואני חושב שבאמת שיחוק על, פשוט שיחוק על. תשמע, ובוא נדבר על החמוצים, כי אני לא יכולה להתעלם מזה. הדפים, באמצע היום, נתניהו מפרסם סרט עם דפים, הדפים ריקים, אחרי זה מתברר פייק ניוז. באחד האולפנים, באחד ערוצי החדשות, ראיתי בטוויטר,
מטוס ענק באמצע האולפן, הדמיה של מטוס ענק. אחר כך, פוליטיקאי, כן, יאיר גולן, שאומר, הימין שונא ערבים, הוא אומר את זה באולפן לעמית סגל. אתה יודע, היום, כשהוא עלה למטוס, נתניהו, מוושינגטון, החרימו אותו עיתונאים, רק ערוץ 20, ולדעתי, ישראל היום, המקור ראשון. מקור ראשון. לא החרימו, כל היתר החרימו. למה? כי הוא לא תדרך אותם במהלך הנסיעה. בהלוך, הוא לא יצא אליהם. גם במהלך הנסיעה. כן. אתה רואה את כל החמיצות, ואתה רואה את הפרשנים החמוצים, האמת. את המשדר ראיתי בערוץ 20, בטוויטר העלו אין ספור קטעים. אתה רואה את החמיצות, אתה רואה איך הם מנסים להקטין את האירוע. אתה אומר, איבדתם את הציבור. הציבור נרגש מהאירוע הזה, ואתם כל הזמן מנסים להקטין אותו. איפה התנתקה, איפה איבדתם את חללית האם בסיפור הזה? כל הזמן מנסים להקטין. עכשיו, אתה אומר, אתה רואה את המעמד הזה. נתניהו מברך, מצטט את דוד המלך. מדהים, מעמד בלתי נתפס, אתה חוזר על האולפנים, טוטוטוטוטוטוטוט. לא ראיתי דבר כזה, פשוט לא ראיתי דבר כזה. זה לא נורמלי בעיניי, זה לא נתפס בעיניי. היום התראיין היועץ המשפטי של משרד החוץ. הוא אומר, לא דובר בהסכם על איזשהו משהו שקשור לסיפוח. לא דובר על מדינה פלסטינית, לא דובר על מטוסים. אומר היועץ המשפטי של משרד החוץ, והם עדיין בזה. והם עדיין שואלים על ה-F-35 והם עדיין בא. תשמע, זה לא נתפס. תדעו לכם, זה שלום תמורת שלום באמת, מתוך עוצמה אמיתית. כל מה שאמרת הוא נכון והוא מדויק והוא שאלות באמת שכאילו, אתה יודעת, אין דרך כאילו באמת שלא להתפלץ ממה שאנחנו רואים. אבל אני חושב שכאילו, כמובן מעבר לזה שצריך להגיד את הדברים, אני חושב שגם הימין צריך לשנות את האופן שבו הוא חושב ומדבר. וזה אומר, ושמעתי את דווקא הקרדיט לקובי אריאלי, את הציטוט, כאילו אומר, אבל זאת אומרת שהימין בסוף מסתכל עדיין מהמקום של האופוזיציה, במקום להיות מהמקום של המוביל. והשמאל, שהוא כרגע באופוזיציה, הוא את ההפגנה שלו, הוא עושה ממקום של כאילו, של קואליציה, ממקום של שלטון. ולא, הוא לא בשלטון, והימין בשלטון גם לא יודע, עזבי רגע לשלוט, אנחנו יודעים, מכירים את הסוגיה המשפטית וזה, גם ברמת הדיבור, ברמת הרעיונות של האנשים בתקשורת. אם בסוף חק בליכוד או שר, או לא משנה, נציג מהמחנה הזה הולך, והוא נותן לשאלות שיחלפו בסוף, כאילו, והוא עונה, או לא משנה, הוא גם קצת מתנגח איתם, והוא לא אומר, לא, כל הסיסטם של השאלות שבה אתה שואל, הוא הפוך לחלוטין, אז הוא נופל למלכודת. כי בסוף יש, אנחנו יודעים איך זה עובד, זה 5-10 דקות, לא משנה כמה זמן שזה לא יהיה. אני יכול בזמן הזה לייצר אין ספור שאלות על מה שאני רוצה שגם ישמעו שאלות אובייקטיביות. אבל כן. אני שואל את זה רק מצד אחד. כן. והגיע הזמן שנציגי הציבור האלה יהפכו להם את זה בפנים, כי אחרת, אחרת אנחנו נמשיך לשחק את אותו משחק ונמשיך להתלונן את אותן תלונות. אני איתך בעניין הזה. בוא נראה את ראש הממשלה בעלייה למטוס, דברים שהוא אומר, מתייחס לירי מעזה, את מרצועת עזה. בוא נראה את הדברים. אני חוזר עכשיו לארץ עם שלוש משימות. אחד, להילחם בקורונה. שתיים, להילחם בטרור. שלוש, להמשיך להרחיב את מעגל השלום. אני לא מתפלא שהטרוריסטים הפלסטינים ירו לעבר ישראל בדיוק בזמן הטקס ההיסטורי הזה. הם רוצים להחזיר את השעון לאחור, הם לא יצליחו בזה. אנחנו נקה בכל אלה שידם שלוחה לפגוע בנו, ואנחנו נושיט יד לשלום לכל אלה שידם שלוחה לשלום איתנו. תשמע, עוד הישג אדיר של נתניהו בעצם, כל ההסתכלות, הפרדיגמה על הפלסטין, על הנושא הפלסטיני, אתמול התראיין אצלנו באולפן נציג משרד החוץ, והוא אומר, דיברנו עם האמירויות, הנושא הפלסטיני היה אולי הנושא הסירי, האישו הגדול זה איראן. זה מה שנתניהו אומר כבר שנים, שנים הוא אומר את הדבר הזה, ואתמול הם ירו, הם רוצים את המלחמה. אגב, גם הנציגים של הרשימה המשותפת בישראל, ההתבטאויות שלהם וחוסר ההבנה שהציבור הערבי, החברה הערבית בישראל, תרוויח בגדול. בוא נגיד משהו, ובוא נגיד את כל האמת. אנחנו גדלנו במדינת ישראל, אנחנו זוכרים את הפיגועים, אנחנו זוכרים את הימים הקשים. לפעמים יש רתיעה מהשפה הערבית. לפעמים זה מרתיע. אנחנו לא רוצים להיות ברתיעה מהשפה הערבית. ועצם זה שיש לנו עכשיו שלום עם מדינות ערביות, וישראלים ירצו ללמוד ערבית, זה יחבר את כולנו גם בתוכנו, בתוך החברה הישראלית.
חד משמעית, אני חושב ש... ושוב, אז זה היה... ושוב, קחי אותי רגע סליחת למשפט הקודם שהיה, כי בדיוק עליו... על מה שהיה עם הפלסטינים. כן, תראי, אני חושב שבסוף, תראי, שאני מגדיר פה, מה שמדהים הוא באמת רגע אם להיות קצת לא פוליטיקלי קורקט, זה הטיפשות של השמאל. שנים השמאל טען פה שהדרך להביא שלום היא בצורה אחת, והוא הסביר לנו גם שישראל הפכה להיות הפילגה של אירופה, ציטוט של נדמה לי שלמה בן עמי. אחד, עכשיו, אנחנו נפלנו למלכודת פייק מטורפת. יאסר ערפאת בליגה הערבית ב-1981, נדמה לי, יש וידאו של הדבר הזה. כן. יושבים סדאם חוסיין ויושבים עוד מנהיגים ערבים, ועומד יאסר ערפאת ומוצאים מטבע של 10 אגורות, ואומר, אתם רואים פה את הסימון הטריטוריאלי? ישראל רוצה להגיע עד לעיראק ועד לזה ועד לזה ולכבוש את הכל. וככה, במחי שקר מוחלט, שאף אחד פשוט, הדרך הכי טוב, פשוטה זה לבדוק אותו. הם מכרו פה פייק מטורף ואדיר שהשמאל הצטרף אליו, עד שבא נתניהו ובאמת שבר אותו אתמול, זה אתמול מה שנקרא החתימה הסופית, אבל זה ללכת נגד הזרם, וזה ללכת, את יודעת מה, בואי נגיד עוד משפט, יש פה, אנחנו רואים את כל המאמצים המדיניים ואת כל השנים האלה שהוא עשה פה ואת החשיבה לטווח ארוך ואת כל הדבר הזה, אבל כל זה הוא עושה כשהמערכת המשפטית ממשיכה להטריד אותו יום יום וללכת לו על הראש באופן אישי, כן, עם אלף כן, הגבלות כן. ואלף ניואנסים שהיא מכניסה שם, ובכל זאת זה קורה. תשמע, התראיין אתמול האסיר המשוחרר, ראש הממשלה לשעבר אולמרט, מדובאי, והוא התלונן על ההסכם. אני, כשאני רואה את אולמרט, אני מבין... ואתה רואה אייטם על חמישה מפגיני שמאל, אייטם על חמישה מפגיני שמאל. אני, כשאני רואה את אולמרט, אני מבין למה נתניהו לא טיפל במערכת המשפט כל כך הרבה שנים. אתה רואה את השליטה הקמאית שיש לאנשים האלה. הרי אולמרט היה אמור להיות הראשון שעט על הסיפור של נתניהו כדי לנקות את עצמו מהפרשה שלו. ואתה רואה איך הוא הולך בניגוד לכל היגיון לתוך הדבר הזה, ולכן אין רחמים. טוב, חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים חבר הכנסת סמוטריץ' שיהיה איתנו. כוכב הימין. והיום היה התפתחויות מעניינות. פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו חברים, מצטרף אלינו חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', ימינה, שלום. שלום, שלום, צהריים. אנחנו ברשותך נראה את הדברים של ניסנקורן, השר ניסנקורן במליאה. ראש הממשלה אמיתי אבי ניסנקורן, כן. אתה אמרת, נראה את הדברים במליאה ומיד נתחיל, בואו נראה. ובאים ואומרים, בואו ניקח את היועץ המשפטי לממשלה לחקירה פה, ובואו ניקח את מפכ"ל המשטרה לחקירה פה, ובואו ניקח את יחידת החוקרים לחקירה פה, ובואו ניקח את הפרקליטות לחקירה פה ואת פרקליט המדינה. כשהם צריכים להיות עצמאים ובלתי תלויים ובלי מורא. ומי שחושב שזו דמוקרטיה, תסלחו לי, לא למדתם כנראה אף שיעור באזרחות. אף שיעור. אתם צריכים ללמוד עוד פעם. זה החינוך שאתם נותנים לילדים שלכם. חבר הכנסת קרעי, אני קוראת לך לסדר בפעם הראשונה. זה בעצם... הייתי צריכה לעשות את זה קודם. זה חינוך, זה לא דמוקרטיה, זה חינוך לדיקטטורה. מי שחושב שבגלל שיש תיקים ותלויים ועומדים, אפשר להעמיד למשפט את המערכת המשפט, מי שחושב שככה את החוקרים ואת הפרקליטים ולהאמין אותם למשפט, מי שרוצה שהדיון לא יהיה בבית משפט, אלא יהיה פה, בכנסת ישראל, אנחנו מחליפים את מערכת המשפט בכנסת ישראל. כנסת ישראל הופכת את מערכת המשפט. תודה רבה לך. אתם לא מבינים שאנחנו פה, אתם פה לבדרים. טוב, השר ניסנקורן אומר, שיעור באזרחות תלמדו, זה חינוך לדיקטטורה, רק נגיד, זה בהקשר להצעה שלכם להקים ועדת חקירה בעניין של ניגוד עניינים של השופטים, עוד פעם אותה הצעה. דמוקרטיה אצל אבי ניסנקורן זה טיוחים ושקרים ותפירת תיקים וסגירת תיקים וציפוף שורות על יקירי המערכת, זה הדמוקרטיה של ניסנקורן, אבל באמת, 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 עליו אין לי קושיות, הוא יושב ראש הסתדרות, יושב ראש הסתדרות עובדי מערכת המשפט, הוא דואג לאינטרסים שלהם, המדינה פחות מעניינת אותו, והאמת, ניסנקורן הוא גם מנהיג פועלים, הוא מצליח לגייס כאן הרבה מאוד פועלים פשוטים, טייחים, כאלה מהליכוד, מהמפלגות החרדיות שעומדים עם כפות, ומטייחים לו את החומה בצורה שהוא בונה כדי להסתיר מאחוריה את כל תחלואי המערכת, וזה הדבר שמתסכל אותי, שהוא אליו אין לי טענות, טענות שלי בסוף, זה על אנשים שמגדירים את עצמם ימין, ופעם אחר פעם אחר פעם מתחייבים, פעם אחר פעם אחר פעם נועמים ותוקפים ומבקרים, וכל פעם כשמגיע רגע המבחן האמיתי שבו צריך להעביר את זה מדיבורים למעשים, מתקפלים. תשימי לב, יערה, שנייה, זה אסימטריה שאי אפשר לקבל. בקואליציה הנוכחית יש 52 חברי כנסת המכונים ימין. יש בסך הכל 17 בכנף השמאלית שמנהיג ניסנקורן.
והזנב מקשקש בכלב. ניסן קורן הוא ראש הממשלה האמיתי, הוא קובע מה עולה, מה לא עולה. אגב, הוא עמד היום בכנסת ופשוט התהדר. אני סיכלתי את החוק הזה, וסיכלתי את החוק הזה, ואני הורדתי את החוק הזה, ואני ביטלתי את החוק הזה. נכון. אתם רוצים ממשלת אחדות? אין בעיה. לא יכול להיות שבממשלת האחדות הימין הוא עבד נרצע של השמאל. תראה, וכולם הם פועלים קטנים של מנהיג הפועלים. ההצעה הזאת עולה שנתניהו בשליחות היסטורית, ראש הממשלה נתניהו בשליחות היסטורית, אתה יודעת שהוא לא יהיה במליאה. טוב, את יודעת. ועכשיו תראה, יש טענות בליכוד שאתם מנסים להטריל את המערכת. אני אומר דברים בשם אומרם, אתם מנסים להטריל את המערכת. ובסופו של דבר, חבר הכנסת בנט לא נמצא במליאה. את מבינה מה ההבדל בין הימין לשמאל? השמאל, כשהוא נמצא בשלטון, הוא לא דופק חשבון לאף אחד. הוא שולט, הוא מנהל, הוא מוביל. הימין, יש לו תירוצים. אז לפני חודשיים כשהעליתי את זה, אז ראש הממשלה היה בארץ, לא היה הסכם שלום מבחריין, הייתה לו סיבה אחרת לברוח. ובשבוע שעבר כשהעליתי את זה, אז אמרו לי, תשמע, התקנון, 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 כן? הימין תמיד, הרי השמאל הוא החוק, הוא המשפט, הוא התקנון, והימין תמיד מתחבא מאחורי התקנון. אז אמרתי להם, אין בעיה, בוא נביא את זה שבוע הבא. לא, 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 שבוע הבא יש רק ניקוי שולחן קורונה לפני הפגרה, אז מתי נעשה את זה? אחרי החגים. אין הרי ביטוי סלנגי ישראלי מובהק יותר למשהו שאתה רוצה למסמס אותו, מלהגיד מה? אחרי החגים. אני לא מוכן למסמס. נו, אז איפה בנט? אני לא רוצה את הקרדיט. בנט חולה בביתו, לא מרגיש טוב, ולכן הוא ביטל את כל סדר היום שלו ואת כל הפגישות ביומן. אגב, מטעמים של אחריות, כיוון שאם הוא לא מרגיש טוב, הוא רוצה לוודא שאין לו קורונה, וזה בסדר גמור לחלוטין, שזו תהיה הבעיה שלנו. בסדר? הבעיה שלי זה שבליכוד ובמפלגות החרדיות נושאים גבוה מאוד לשווא את הדגל הגדול הזה של תיקון מערכת המשפט, ו-13 שנה, בואי, יש לנו פרספקטיבה, יאמה. עזבי, אפשר להתווכח על היום, אפשר להתווכח לכל אירוע נקודתי יהיה הסביר. בואו נסתכל על היער, וביער 13 שנה נתניהו בשלטון, 13 שנה הוא מחבק את מערכת המשפטית, הוא בונה סביבה, הוא בונה סביבה חומה בצורה, הוא נזכר בתחלואיה כשזה מגיע לעיניו האישיים, וגם אז, יארה, גם אז, אפשר לצפות שלפחות אז יעשה את מה שצריך, גם אז הוא לא עושה. כל מחנה הימין היום מודע למה שקורה במערכת המשפט, בגלל מה שקרה עם נתניהו. לא, אתה יודע, לא ברצון שלו, אבל זה מה שקרה. לכן אני לא נגד, אבל רק אמרתי, בוא תביא את הגמל לשוקת ותן לו לשתות ותתחיל להיות ראש ממשלת ימין. תראה, ניסן קורן חייב להבין ששותפות היא הדדית. יש לך דברים חשובים? יש לנו דברים חשובים. אם אתה חושב שאתה שחקן וטו, וכפי שאמרתי, הכנף הקטנטנה הזאת משמאל, תנענע את כל הגוף הזה שהוא ברובו ימני, אגב, באמת באמת, אפי כל חטאת, זה המושג הפריטטי הזוי הזה, שריבלין המציא וכולנו זרמנו איתו. כולנו, אנחנו ברוך השם לא. איך יכול להיות שהקול שלי שווה שליש, פחות משליש מכל של מי שהצביע לשמאל? איך יכול להיות שבדמוקרטיה 17 ח"כים מקבלים אותו כוח, אותה יכולת השפעה? אגב, אין דבר כזה, אתה יודעת שגוף עם שני ראשים זאת מפלצת. אז מונים מפלצת שלא מסוגלת לתפקד, ואז כשהיא לא מתפקדת בקורונה, ולא מתפקדת בכלכלה, ולא מתפקדת בכלום, לפחות תעשו משהו לשרות אותו ברחוב. את יודעת מה? אם לא, באמת אם לא, סליחה שאני מדבר לא יפה, סתמו את הפה. אל תבואו לערוץ 20 לתקוף את מערכת המשפט, אל תצטטו בטוויטר, אל תתנו נעמים חוצבי נעמות אש, אל תוציאו הודעות לתקשורת על הפרקליטות המושחתת ושתופכת לכם תיקים. אם אתם לא מסוגלים בסופו של דבר כשמגיע הזמן, גם לעשות מה שצריך כדי לתקן, ומה שהצעתי היום זה הכי טריוויאלי, ומזכיר את מה שאמרתי גם פעם הקודמת. אני בכוונה הלכתי לבטת חקירה ולא חוק, כי אין סעיף בהסכם הקואליציוני שמאפשר וטו לאבי ניסן קורן, זה לא חוק. ולכן אין כאן הפרש להסכם הקואליציוני, קצת עמוד שדרה, קצת אומץ, קצת יכולת מנהיגות, קצת יותר ימין שיודע לשלוט ולא רק מדבר, ואחר כך עומד מפוחד במליאה ומפחד להרים את היד כי ניסן קורן התעצבן. יגידו לך שזה יביא לבחירות, אז אתה חושב שזה לא יביא לבחירות? אתה חושב שכחול לבן, אם הליכוד ילך בצד הזה עד הסוף, הוא ישלים עם זה? קודם כל, יש מעט מאוד אנשים להערכתי שלא מבינים שאנחנו הולכים לבחירות. עוד קצת, פחות קצת, כן? אז עוד כמה שבוע. כל אחד יבחר לעצמו. אז זה בדיוק הנקודה שאני רוצה להספיק לעשות משהו טוב עוד לפני הבחירות. ואני באמת רוצה לעשות דבר טוב ואמיתי. אם היורי לי תקשיב, ממשלה טובה, מתפקדת, הומוגנית, מסוגלת להגיע להסכמות, מטפלת מצוין בקורונה, מטפלת מצוין בכלכלה, מטפלת מצוין בביטחון, מטפלת מצוין בהתיישבות, וואלה, כשווה להשאיר אותה קיימת, יש מחיר, אין בעיה. אני פשוט לא שומעת במוזיקה משהו שתגיד על הסכם השלום. יערה, זאת ממשלה. לא, לא, חבר הכנסת סמוטריץ', אני לא שומעת מצליל. עוד רגע, אני אגיד. אבל הממשלה הזאת היא כושלת בכל תחום. אגב, הסכם השלום הוא 100% נתניהו, מאלף עטף, הוא לא קשור לממשלה הזאת. לא, אבל באותה מידה... הממשלה הזאת כושלת בכל תחום. אגב, גם בתחומים הציוניים והימניים. תקחו רק את שתי הידיעות האחרונות על הנגב, על זה שאתמול לקחו לפקחים של רשות הבדואים את הנשק, כן? לא מפרקים את הבדואים מנשקם אל עליהם. הפסקת העבודות של קק"ל ו... השר פרץ, עוד פעם, נתניהו הפקיר את עתיד הנגב לאמיר פרץ, כן, למפקדי הארגזים של אמיר פרץ. אז מה טוב הממשלה הזאת? רבק, תפרקו אותם, תלכו לבחירות, הם לא מתפקדים. אבל יכול להיות אולי גם ש...
זה לא, אז שצריך לחכות, שאולי, הם יגידו שהם רוצים לתת לזה צ'אנס, ושבצלאל סמוטריץ', אמנם הוא בדרך כלל הולך על הנקודות הכי ענייניות, אבל עדיין במקרה הזה, מה לעשות, זה לא יכול לעבור, ואתה רואה פה גם את ההצטרפות של החרדים לתוך הדבר הזה, כי הם אומרים שעם כל הכבוד, העניין הזה הוא יכול, כנראה, בלי, הם לא אומרים, אבל יכול לחכות גם עוד חודש או עוד חודשיים. בואו נדבר על החרדים. איזה בדיוק הישגים הם הביאו לבחוריהם בממשלה הזאת? שיתפו פעולה עם אלה שהציגו אותם כמצורעים, מפיצי מחלות, ואני יודע מה סיר לזזל. אני לא, אבל לא, לא, אבל עזוב רגע את זה, אבל הטענה שלהם היא שעכשיו הצעת חוק של ההצעה שלך היא לא ישימה והיא תוביל להתפרקות והיא נועדה להטריל אותם. קודם כל ישימה היא בוודאי, אם הליכוד והחרדים יחליטו שתומכים היא ישימה. כן, אבל יש אופוזיציה שתומכת באבי ניסנקורן. רק רגע, שנייה, יכול להיות לדבר הזה רוב בכנסת. עכשיו חברי הקואליציה ובעיניי מצביעי ימין וצופי ערוץ 20 שצופים בנו עכשיו צריכים, אנחנו תכף ראש השנה, נכון? כפות מוזניים, זה מתאים מאוד לימים האלה. תכף נבקש ברכה. צריכים לשים על כפות המוזניים את היתרונות והחסרונות של הממשלה הזאת. כן. ולשאול את עצמם, האם הימין מקבל משהו מהממשלה הזאת? תחושתי שהשמאל מקבל, אין ריבונות, יש חומה בצורה למערכת המשפט שממשיכה להשתולל ולפגוע ביכולת של צהל להרתיע את הטרור ולפסוף חוקים של הכנסת. הימין קיבל הסכם שלום, אתה יודע שריבונות כוח בכל הדבר הזה? הסכם שלום. ועל הריבונות שאתם מתלוננים, יש חלק גדול גם למועצת ישע וגם לאנשי ימינה, ותכף נדבר גם למועצת ישע, כי היום נשרפו לי האוזניים, שמעתי את ראש מועצת ישע. יערה, גם אני. אז קודם התלוננתם על הריבונות ועכשיו אתם מתלוננים שאין ריבונות? לא, אבל את עכשיו עושה את התרגיל שביבי עשה, כי את גונבת לנו את הריבונות ומשתמשת בה למשהו אחר. אנחנו בעד ריבונות. היא לא אמרה לך את זה כשסתתי ביבי לא הביא, רק שנייה. אנחנו בעד ריבונות. ביבי לא הביא ריבונות. ביבי הביא תוכנית להקמת מדינה פלסטינית, שיש בה ריבונות על החלק שלנו. אגב, גם רבין, זיכרונו לברכה, או פרס, זיכרונם לברכה, להבדיל בין החיים למתים, אם היו מביאים הסכם על מדינה פלסטינית, מה שהיה נשאר אצלנו, גושים וכו', הייתה ריבונות ישראלית. ביבי זיהה את המותג ריבונות כמותג חזק בימין, כי אנחנו הפכנו אותו למותג חזק, ברוך השם וקונצנזואלי, ואמרנו לביבי, תביא ריבונות, אנחנו איתך ביש ובמים. אל תביא תוכנית מדינה פלסטינית ותקרא לה, רגע, רגע, עכשיו שנייה נדבר. אני לא לוקח לנתניהו את מה שיש לו. הוא מדינאי דגול. באמת, יש לו יכולות מדיניות שאין לאף אחד. בעניין הזה הוא עושה דברים נהדרים. בסך הכל, גם אני מאוד התרגשתי אתמול מההסכם שנחתם. באמת, זה דבר שהוא מצוין. אני כן שם כוכבית. אני מאוד חושש מהמחיר. את יודעת שמישהו קונה ומביא משהו חדש וטוב. אתה מברך אותו, מברוק, תתחדש. אבל תגיד לי, כמה עלה לך? שלראות שלא עקצו אותו ומכרו לו את זה מחיר מופקע. נו, כמה עלה? אם זה עלה, וצריך להבין, ריבונות במדינה פלסטינית זה לא איזה אירועים טקטיים. אם זה עלה בזה, שאחרי שאנחנו למעלה מ-10 שנים, בעבודה קשה, כולנו ביחד, הצלחנו להוריד את המדינה הפלסטינית מהשולחן, מסדר היום בימין, נקודה. לא יהיה. אם אנחנו חוזרים עכשיו למסלול הזה, ונוצרה כאן עכשיו מחויבות למה שקוראים שתי מדינות, אותה מכבסת מינים, שבסוף זה מסירת שטחים, גירוש מתיישבים, פגיעה בביטחון של מדינת ישראל, פגיעה בציונות ובערכים שלנו וחלוקת הארץ, זה מחיר בלתי נסבל. עכשיו, אני לא יודע, ברוך השם, אני מבין שבהסכם אין מדינה פלסטינית. אומר הנציג, היועץ המשפטי שלך של משרד החוץ, לא, הדברים ראינו, האלה לא צריך, בכלל לא, לא, לא בהסכם. אמרתי, לא צריך את הדברים של היועץ, כולנו כבר ראינו את המסמכים החתומים. התחלתי להגיד, אני שמח שאין את המילים מדינה פלסטינית או שתי מדינות בהסכם, וזה חשוב מאוד. אני לא יודע עד הסוף מה קורה מאחורי הקלעים, כמו שאנחנו לא יודעים אם ה-F-35 כן או לא. אני רק שם כוכבית, רק שנייה, אבל אני מברך. אני שומעת אתכם, אני שומעת את רזי ורינו מדברים איתי. אני, תסלחי לי, את שומעת בן אדם ענייני שיודע לפרגן ולברך על הדברים הטובים, ואת יודעת מה? אני אגיד לכם, סליחה שאני אומר את זה לא יפה עכשיו, בערב ראש השנה, אני אבקש סליחה מדרכי השידור, תסלחי לי. טוב. תפסיקו להיות עיוורים, בסדר? מותר, גם כשיש מנהיג טוב, מותר לפרגן לו על הדברים הטובים, מותר לבקר אותו על הדברים הלא טובים, מותר לשאול שאלות על דברים שלא ברורים לנו ויכול להיות שהוא מסתיר אותם, ותראי, אין ספק שהדברים שאומר נתניהו שונים מהדברים שאומר גם קושנר וגם שאמר אתמול שר החוץ הבחריני על השאלה של מה יש או אין, האם נתניהו התחייב לעכב את הריבונות או לא התחייב, האם יש התחייבות למדינה פלסטינית צורה כזאת או אחרת, יש זמירות שונות. קושנר אומר חד משמעית, אני הצלחתי לשכנע את נתניהו לחזור לדרך שתי המדינות. להאמין לו, לא להאמין לו, אני גם לא שומע דברים נחרצים הפוכים מנתניהו, ואני אומר לכם דווקא כמי שתומכים מנתניהו, תפסיקו ללכת אחריו כעיוורים באפלה. תמחאו לו כפיים על מה שצריך, ותדעו לבקר אותו, אל תלכו כצאן לטבח עיוורים, בלי להקשות קושי. ראש מועצת ישע מתראיין היום בגלץ, והוא מדבר
על מחירת הצוללות, הוא אומר, מי שאני רוצה את הציוץ המדויק ברשותך, מי שהסכים מאחורי גבה של מערכת הביטחון למכור צוללות למצרים, הוא זה שהסכים למכור F-35 לאמירויות. הזוי. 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 אתה מגנה את זה. תראייני אותו, מה את רוצה אותי? את מראיינת אותי? לא, כי אני מרגישה שיש הבניין הריבונות. את יודעת מה, בואי תשאלי אותי גם אולי מה אומר יאיר גולן, גם על זה אני צריך להגיב. אני שמחה שאתה מגנה את זה, כי בעניין הריבונות הלכתם ביחד עם... אני הצבעתי כאן נגד הצעת לוועדת חקירה פרלמנטרית שהביא יאיר לפיד בעניין הצוללות. אני אדם ענייני. אני זה שתקפתי את מערכת המשפט כשנחשף התחקיר של אמיר צגל, כן, על השחיתות של מערכת של הפרקליטות בתיקן נתניהו. אני יצאתי להגנתו, ולצערי הוא התקפל בנושא המטוס הפרטי, מה זה קשור? אני אדם ענייני. אני, כשנתניהו עושה דברים טובים, יודע לפרגן לו, וכשהוא עושה דברים, אני יודע לבקר אותו. וכשהוא ימין, הוא יקבל מניחות כפיים, וכשהוא שמאל, הוא יקבל מביקורת נוקבת. וכשיש לי שאלות וקושיות, אני אציב את השאלות והקושיות. קוראים לזה ענייניות. זה אין ספק. זה זן פוליטי שאתם לא כך רגילים אליו, אגב, משני הצדדים. אנחנו מאוד עניינים, חבר הכנסת מודריץ', אנחנו מאוד עניינים. חוץ מ... ובתנאי שזה משרת את ביבי. אתה יושב כאן ו תשמע, אתה מייצר מלא שאלות על האפשרות שיש F-35, אין F-35, מייצר מלא שאלות למרות שאתה אמרת במסמך לא כתוב ובזה לא כתוב, אבל אתה בכל זאת רוצה לייצר, ואני... שומע, לא רגע, לייצר. שנייה. לא, רק שנייה. אוקיי, אתה שומע את וידיעות אחרונות על ה-F-35. שנייה, אני שומע את קושנר, עזוב את ה-F-35, אני שומע את קושנר. אני שומע את הבחרינים, אני רואה בפועל 8 חודשים הקפאה ביהודה ושומרון, מועצת התכנון העליונה לא מתכנסת באחריות, אתם כערוץ 20, בצלאל כוחה, אתם כערוץ 20 צריכים להרים קמפיין מטורף על ראש נתניהו, איך יכול להיות שאתה מקפיא 8 חודשים את הבנייה ביהודה ושומרון? מר סמוטריץ', הכוכב, אני רואה שם שכונות חדשות כל הזמן. מר סמוטריץ', תכנון, וכשאין תכנון היום, בעוד שנה גם לא תהיה בנייה. אתה הכוכב שלקח את הענייניות בישראל קדימה ומינף אותה. מעולה. ואני רוצה לשאול, יכול להיות שבסופו של דבר, אתה עדיין, אתה שייך בסוף למפלגת נישה, למרות שאתה מוביל דור חדש מהציונות הדתית שרוצה לרוץ הכי קדימה וגם הצליח בה הכי קדימה. אבל בסוף, כשזה מגיע לשאלות קיומיות, לאומיות, אתה... אתה יודע, במפלגת נישה, ולכן אתה, לכן אתה יצאת נגד הסיפוח, ולכן אתה גם קצת לא כזה... אתה עושה סלט ירקות שאני אפילו לא יודע מאיפה להתחיל. מה הסתבך לך בסלט? אני אסביר, לא יודע מה זה מפלגת נישה. אני עומד בראש מפלגה ציונית דתית, אני גאה בזה, אני גאה בציבור הזה, אני גאה בהשפעה. אף אחד לא אמר שלא. רק שנייה. רגע, בוא נתן לסיים, כי אנחנו נקרא סיום על היום. ומתוך... המפלגה הזאת, אני חושב שהוכחתי בכנסת ה-20 כשעברתי את חוק ההסדרה ואת מניעת כניסת פעילי BDS לארץ ואת חוק השקיפות על עמותות השמאל ואת חוק הסדרת החטיבה להתיישבות ועוד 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 ואת את הצהרות ההון על שופטים ובכירים בשירות המדינה מתוך מפלגת נישה, הייתי שר תחבורה, נדמה לי לא רע, לא הכי טוב בעולם. אבל אני אמרתי את זה בשאלה. שנייה, ומתוך מפלגת נישה, אני שם על השולחן את התיקון של מערכת המשפט, ומפלגת הלא נישה הגדולה שלך, הליכוד, היא זאת שפעם אחר פעם אחר פעם נכנעת לניסן קורן ומפחדת, וכבר 13 שנה מפלגת הלא נישה שלך, אני אתן לי 3 שנים במפלגת נישה, אני עושה מה שהליכוד לא עשה ב-13 שנות שלטון במפלגת לא נישה. התנגחת, אז לא נדבר עניינית ולא נדבר עכשיו על המזכירה. נגחת בשאלה במקום להתייחס. אני הייתי לשאלה. אנחנו חייבים לסיים, השאלה לסיום. הסגר שנתניהו והממשלה עושים, אתה נגד הסגר הזה? לא, אני לא נגד הסגר. אני בהחלט חושב שאפשר וצריך למנוע אותו. אני חושב שנכון, אפשר היה להתנהל אחרת ולהיערך אחרת כדי שלא נגיע לסגר הזה, ועצוב שהגענו אליו. אני חושב שגם היום, עצם העובדה שנכנסים לסגר, כשאין עוד אותה מערכת חקירות וקטיעת שרשראות הדבקה ליציאה של הסגר, זה בעיניי מחדל. אני חושב שהסגר הזה לא מנועל מספיק טוב מסיבה פשוטה. זה שיש ויכוחים זה לגיטימי, זה שכל אחד משך לכיוון אחר זה לגיטימי, יש הרבה דעות בטח בממשלה מנופחת כזאת, כן. אבל בסוף צריך להיות מנהיג ששומע את כולם, מקבל החלטה, לא מזגזג, ביום ראשון מערכת החינוך עובדת עד יום שישי, ביום רביעי היא נסגרת ביום חמישי. לא, אני אומר את זה לא כדי לנגח, אני אומר את זה כי בסופו של דבר, הדבר המרכזי ביותר ביכולת לנצח את המגיפה הזאת, זה האמון הציבורי ושיתוף הפעולה איתו, והציבור ילך אחרי מנהיג שתהיה תחושה שהוא מנהיג שהוא יודע מה הוא רוצה, גם אם לא תמיד אוהבים את ההחלטה שלו ולא מקבלים אותה. כשהתחושה היא שכל אחד מושך לכיוון אחר, ואין ראש ממשלה, קחי את אירוע אומן, אתה יודע שראש הממשלה מגיע, אין בעיה, קח 2 אנשים, תן להם 48 שעות להגיע למתווה, הצלחתם טוב, לא הצלחתם, תבואו אליי, אני חותך מקבל החלטה. אבל הוא מפחד, כי הוא לא מוכן שהברסלבים יכנסו אליו, והוא לא מוכן שהוא יכנס אליו, והוא לא מוכן שהוא יכנס אליו. אותו דבר מערכת החינוך, מה, לא ידעת שיגיע 1 בספטמבר? תן לשר החינוך ולשר הבריאות יומיים להגיע להסכמות. הגעתם טוב. ככה זה, לא נכון. לא נכון. בגל הראשון זה לא עבד ככה. בגל הראשון נתניהו היה שומע דעות, מחליט, ולכן הייתה תחושה ציבורית שיש מנהיג, יש קבלת החלטות, יש כיוון שאליו הולכים, והציבור שיתף פעולה. וכשהוא מרגיש עכשיו זיגזג וחוסר שליטה,
כי אין מנהיג עם יכולת לקבל החלטה, כי הוא מפחד מכל מיני, תלוי ביותר מדי אנשים, אז הציבור אומר, תשמע, זה בלגן, עם בלגן קשה לציית, ואגב, צריך לקרוא לציבור, וכאן נסיים, רגע לפני ברכת ראש השנה, לציית, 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 גם אם לא אוהבים את ההחלטות, כי אחרת יהיה כאן נורא והיום. תן לנו ברכה לראש השנה בקצרה, חייבים לסיים. הכי קצר בעולם. אנחנו תמיד רגילים להגיד, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אני נורא לא אוהב את המשפט הזה. הוא כפוי טובה לקדוש ברוך הוא. מה זה תכלה שנה וקללותיה? תכלה שנה וברכותיה. הייתה שנה טובה. בחלק מהדברים הבנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה, בחלק עוד לא הבנו, אנחנו נראה אחר כך איך זה יתגלגל לטובה. אז תכלה שנה וברכותיה, תחל שנה ועוד יותר ברכותיה, ועוד יותר הצלחותיה והתקדמויותיה, ואני מקווה שבשנה הזאת יהיה לנו מנהיגות אחרת, שיודעת לעשות טוב למדינת ישראל, עם השקפתנו היהודית. הדמוקרטית והימנית יערה, ובזה נראה לי שכולנו מסכימים. הלוואי שכולם יעשו פה טוב, ושנהיה בעיקר בריאים ושמחים, ותודה חבר הכנסת סמוטריץ', שנה טובה. שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, מצטרפת לנו חברת הכנסת תהילה פרידמן, כחול לבן, מה העניינים? תקשיבי, כן, כמו כולם. קורונה, בואי נדבר על קורונה. וואי וואי, בואי נדבר על קורונה, בואי נדבר על ילדים, מערכת החינוך. איך זה הייתה הקפיצה הזאת מעל 5,000 איש? זה בגלל המעבר לפיקוד העורף של הקריסה של הדרייבין וכל הסיפור? תראה, נראה לי שיש שני הסברים. אחד זה מערכת החינוך, ואני ראיתי קצת נתונים. אז למה פתחתם? אין מה לומר. תראי, זו שאלה נורא טובה של ניהול סיכונים, נכון? כן. תמיד, תמיד שאלה של ניהול סיכונים. כן. ולא יודעת, יכול להיות שצריך עכשיו, היה לנו חודש, ראינו נתונים, כנראה, לא יודעת, אולי צריך לחשוב על זה עוד פעם. השר גלנט מהליכוד מאוד דחף לפתוח את שנת הלימודים. מאוד. פרופסור גמזו מתנגד לזה, הוא רצה לסגור כבר היום. ושמעתי את רם שפע, יושב ראש ועדת חינוך, שדווקא הוא נגד הסגירה. הוא אומר שזו טלטלה קשה מדי. נכון, נכון. ובמובן הזה אני תומכת ברם, כי התחושה הזו של לשים אמברקס, כאילו בום. עכשיו, בהתחלה רצו לסגור... מה הברירה שלנו? לא, תראי, רצו לסגור כבר ברביעי, וגנץ, שכיהן כראש הממשלה בפועל, אמר לא, בגלל שהוא אמר, אני לא מוכן להוריד את המדינה לפזצתה. כאילו, אמרנו שהשבוע זה יפעל, תנו להורים להתארגן, תנו להם לזה. יחד עם זאת, המערכת הבריאות מאוד מאוד לוחצת, גם בגלל נתוני התחלואה וגם בגלל שילדים הם מדביקים המון, ברור. הם כאילו באים בהמון המון מגעים. קשה לשלוט. עכשיו, מה שכן, אני חושבת, חלק מהבעיה היא שמביאים, התקנות שהביאו לנו הם כאילו מ-0 עד 18. בבלוק. עכשיו, במציאות זה לא ככה, זאת אומרת, יש הבדל נורא משמעותי. הקפיצה האדירה בהדבקות היא בגיל 13, ממש, וגם יש הבדל גדול בין ילדי גן לילדי יסודי. אז למשל, אני חשבתי שהיה צריך לפחות את הגנים לאפשר עד סוף השבוע. אני יודעת שכך גם חשב רם שפע, יו"ר הוועדה, מאוד ניסינו לדחוף ולשכנע מול שר הבריאות, זה לא עבד. יש פה כל הזמן, את יודעת, כל הזמן ניהול סיכונים, והנתונים הם נתונים קשים. בדיוק היום אמר לי אשכנזי, שהיה אתמול בארבעה בתי חולים, אמר לי, תראי, יש בתי חולים שכבר באמת אין בהם מיטות, כאילו שמעבירים חולים למקומות אחרים. בפריפריה בעיקר, לפי המספרים שראיתי. וגם בירושלים. כן. שהיא גם... אולי אפשר להגדיר את הסוג של פריפריה, אבל המצב בבתי החולים רע מאוד. ויש בתי חולים שלא שאין בהם מיטות, אבל שאנחנו נגיע למצב שבו יגיע אדם עם התקף לב, לא קורונה, ויגידו לו, תקשיב, אין איך לטפל בך, כי כל הצוות שלנו, זה עוד סוגיה, בסדר? יש את סוגיית המיטות ויש סוגיית הצוותים. יש 3,000 אנשים, 3,000 צוותים רפואיים, רופאים ואחיות שנמצאים בבידוד. אז אין להם איך לטפל, לא בגלל שאין להם מיטה, אלא בגלל שאין להם צוות. שני הדברים האלה, אנחנו בבעיה קשה מאוד מולם. טוב, עוד דברים שקורים בגלל משבר הקורונה, זה הצעה לסדר שאת העלית היום? נכון. הצעה לסדר, המטרה שלה זה להניח על שולחן הכנסת נושא, שאחר כך מטופל על ידי ועדה, על ידי שר. אני מרגישה שאנחנו הרבה מתייחסים לצד הבריאותי, אנחנו הרבה מתייחסים לצד הכלכלי, אנחנו פחות מדי מתייחסים לצד הרווחתי. כן. זאת אומרת, הסיפור של עלייה מטורפת בתלונות על ובמקרים של אלימות במשפחה, עלייה כמובן בנזקקות כן אוכל ומשפחות שהם גם אל מול חגים ובתוך המצב הכלכלי, וגם עלייה בדיכאונות, חרדות ואובדנות,
תשמעי, כשאיראן מדווח על זה שכל 2019 היו להם 200 אלף פניות, ועכשיו בחצי שנה של 2020 כבר יש להם יותר ממה שהכל 2019. עכשיו, תשמעי, אנחנו לא צריכים את איראן, כאילו, אנחנו כולנו מכירות את זה, אני בטוחה שאני נותנת לך שנייה לחשוב, ואת חושבת על ארבעה אנשים שאת מכירה, שבהתמודדות קשה כרגע, נפשית. והדבר הזה, יש כזה, ואנחנו אומרים, שימו לב אל הנשמה, נכון? אז כאילו, אנחנו במאבק על קורונה, על הגוף, אבל בסוף, בסוף הנשמה אני גם נפגעת, וזו סכנה לא פחות, כי הגוף והנפש מחוברים, וזו הייתה המטרה של הצעה שלי לסדר. זאת אומרת, איך אנחנו בודקים את ההיערכות לסגר מההיבט הזה, מההיבט כן. הרווחתי, שאני חושבת שהוא חזית, הוא לא עורף, הוא מאוד מאוד חזית. כן. מה חשבת אתמול שראית את ראש הממשלה נתניהו בהסכם השלום? איזה פרדוקס זה, נכון? כאילו זה אירוע נורא חשוב, וזה אירוע היסטורי. וכאילו הסתכלתי סביבי על השכנים שלי, על, וגם פנימה, והרגשתי שכאילו בתוך המצוקה הזו שאנחנו מתמודדים איתה, בתוך החזית הבאות, כאילו אין לנו מקום לדבר הזה. כאילו זה מין... באמת? ככה הרגשתי. זה לא... סתם, כי את שואלת מה הרגשתי. כן. זה לא שאני חושבת, זה נורא נורא חשוב. זה נורא היסטורי, רק הרגשתי כאילו... כמו איזה חללית שהתנתקה מבסיס העם כזה. אנחנו נצטרך ללמוד לחיות עם הקורונה, עם, את יודעת, עם כל האירועים מסביב. הדברים נמשכים, העולם נמשך, והקורונה עוד תהיה פה. זה נכון, זה נכון. בכל זאת, מה חשב? זה נכון, לא, אני אומרת, אני, כאילו, מה שאת אומרת, אני מהראש אומרת, בטח שהיא צודקת, ברור שזה צודקת, זה אירוע היסטורי, זה אירוע חשוב. כאן, חגים, אנשים שמתמודדים עם מצוקות, אני כאילו, כל הזמן יש לי בראש את החברה האלמנה, שעכשיו הבן חולה, ומה הם יעשו, ומשפחה שכאילו, משפחה שליוויתי לפני שהייתי חברת כנסת, ועכשיו אסור לי לאסוף בשבילם כסף, ואין לה כסף לתרופות, וכאילו כל הזמן, כל הזמן זה יושב עליי, כאילו אין לי מקום לדבר הזה, אז אני מברכת ואני שמחה, אבל הלב במקום אחר. טוב, ברכה לראש השנה לסיום. קל השנה, תכלה שנה וקללותיה, אמר סמוטריץ' לא, את שמעת אותו. נכון, אמר סמוטריץ' זה כפיות טובה לריבונו של עולם. תשמעי, היו גם דברים טובים מאוד שנה שעברה, זה נכון, ועדיין מול עולם שמתמודד עם משבר כל כך חזק, כל כך מטלטל, בוא נגיד ככה, אני מרגישה מאוד מוכנה לתפילות של ראש השנה, שהן תפילות כזה על העולם, נכון? ויש שנים שאני כאילו אומרת, מה, אבל העולם, וזה וזה, אבל אני, יש לי את הפ... לא, השנה קל לי מאוד להתפלל על העולם ועל המדינות ועל הבריאות של כולנו. תתפללי גם עלינו. בשמחה. שאין פה מספיק הדדיות, איבדנו את ההדדיות בשיח הציבורי בינינו. נתפלל, הנה, את יודעת מה חשבתי גם? אמרת על ההסכם שלום, בוא נתפלל שההסכם שלום בינינו גם יבוא. יש שלום בינינו. את יודעת איפה הבעיה? בתקשורת ובפוליטיקה. הנה, אני גם לוקחת את האשמה עליי. כי היוזמות החברתיות באות מלמטה, והתרומות והעזרה לזולת באות למטה. השיח, ואתמול אמר חבר הכנסת יאיר גולן, הימין שונא ערבים בשידור, השיח מגיע מהפוליטיקאים והתקשורת לצערי, ואני גם בתקשורת. ואני חושבת שאני, כאילו, אני נורא שמחה שאת אומרת את זה ככה, כי אנחנו שתינו יודעות שזה איזון חוזר. זאת אומרת, יאיר גולן מדבר ככה כי הוא יודע שאחרת הוא לא ייכנס לשידור, ושאם הוא ידבר ככה, הוא יקבל דקות מסך. אז אני לא אומרת שאתם אשמים. אנחנו אשמים לא פחות, אבל משהו במעגל הזה אנחנו חייבים לשבור אותו, כי את צודקת שבציבור... הציבור הרבה יותר מחובר, ויש בתוכו הרבה יותר שיתווה פעולה והרבה יותר טוב ממה שיש בבית הזה, והלוואי מהבית הזה כולנו נעשה בו תשובה על הדבר. טוב, שברנו את המסך עם הצהוב. תודה רבה לחברת הכנסת תהילה פרידמן מכחול לבן. שנה טובה. שנה טובה טובה. תודה. כן, אנחנו עוברים לראש עיריית בת ים צביקה ברוט. שלום. צביקה ברוט איתנו? צביקה, שומע אותנו? לא שומע אותנו, צביקה? טוב, אנחנו מיד ננסה לחבר את צביקה, נצא להפסקת פרסומות ומיד נחזור. טוב, צביקה ברוט, ראש עיריית בת ים, מצטרף אלינו, עכשיו אנחנו שומעים אותך. שלום, צביקה. שלום יערה. אתרתם כמה ראשי ערים, אתרתם נגד המדינה להשוות בין מספר המתפללים להפגנות. אמת. בוא תסביר לנו.
אנחנו, אני וחבריי ראשי הערים, לעתירה הספציפית הזו, ליאת שוחד, ראש עיריית אור יהודה, ואביחי שטרן, ראש עיריית קריית שמונה, ועוד אחרים, התאגדנו יחד כדי לבוא ולהגיד דבר אחד. אנחנו צריכים לעמוד מול מאות אלפי תושבים, 160 אלף איש בעיר שלי, ולהסביר להם למה הם צריכים לסדור את העסק, ולמה הם לא יוכלו ללכת לחוף הים, כי המדינה סוגרת אותו, ולמה אי אפשר להתפלל בבית הכנסת, בראש השנה וביום כיפור, אפילו באוויר הפתוח, אלא במגבלות מאוד משמעותיות. וזה בסדר, כי ככה צריך להיות, כי אלה הגבלות משרד הבריאות, ואנחנו כן. דואגים לתקוף את זה. אבל לא יכול להיות שהתשובות שהציבור בא ואומר לנו זה, איך אתם המדינה, הם רואים בנו הרי את נציגי המדינה, מאפשרים לעשרות אלפי מפגילים להתקהל יחד בשום מגבלה. זכות ההפגנה היא זכות חשובה מאוד, היא זכות יסוד במדינה דמוקרטית. אני כמובן בעדה, כן. כולנו בעדה. אבל לא יכול להיות שתהיה איפה ואיפה בין כל אירוע אחד לאירוע אחר, בין לא משנה אם זה הפגנה ותפילה או הופעות. כלומר, בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים להחזיר את אמון הציבור במערכת, שהציבור יהיה ממושמע וישמע להנחיות ויקבל אותם, אסור ליצור איפה ואיפה. צריך לעשות גזירה שווה בשתי זכויות, שתיהן זכויות יסוד מאוד מאוד חשובות. הזכות להתפלל והזכות להפגין, ולא יכול להיות שדבר אחד יגבר על השני. טוב, אני חייבת להגיד לך שדברים שאתה אומר, דברים דומים, אנחנו אומרים כאן כמעט בכל שידור. אתמול, אגב, מעדכן אותנו מוטי קסצל, הכתב שלנו, גם צילם שם, שמשהו כמו עשרות מפגינים, אתה יודע, רגע לפני הסגר, עומדים בלי מסכות, ליד בלפור ומוחים. ממש אתמול זה קרה. זה לא היה בתקשורת כמעט, מוטי קסצל שלנו צילם את זה. אני מנסה להבין ממך, תשמע, אתה חבר, אתה איש ליכוד בסופו של יום. יכול להיות ש... אז איך, לא יותר קל להרים לראש הממשלה טלפון, לשאול אותו למה, למה ההפגנות לא מתבטלות, למה היועץ המשפטי פה מנהל את השרים ואת ראש הממשלה בעניין הזה? אז אני אגיד לך את האמת, זה גם היה ברור לי שזה יישאל, ונסו לקחת את זה למקום הפוליטי, זה כל כך לא שם, תראי. הכל פוליטי, צביקה, הכל פוליטי. אוקיי, קיבלתי, ובכל זאת אני אגיד, ההחלטה להגיש את הבג"ץ לא באה מתוך רצון לעזור לראש הממשלה או למישהו אחר. להפך, אני למען הסר ספק גם לא דיברתי בנושא עם ראש הממשלה, ובכוונה גם לא ניסיתי להתקשר כדי לתאם. בדיוק מהסיבה הזו, אני יודע שזכות ההפגנה גם בעיניי היא חשובה. דרך אגב היא חשובה לימין ולשמאל, לדתיים ולחילונים. אבל עדיין, אנחנו בשעת חירום, וזה פשוט לעג לרש. אנחנו כל הזמן אומרים למה הציבור לא ממושמע, למה הוא הולך במסכות, למה לא תמיד אנשים שומעים להנחיות. בדיוק בגלל זה, כשהממשלה, ושאני אומר ממשלה כמובן, זה גורמים שאחראים על הנושא בממשלה, מוציאים הנחיות שעושות איפה ואיפה, ואומרות לסקטור מסוים שמתפלל, שזה לא סקטור אחד בעם, כן, סקטור רוחבי, אתם לא תוכלו להיות כמו שאתם רגילים, בטח לא בימים כל כך קריטיים כמו ראש השנה ויום כיפור. ומצד שני, מי שמפגין דווקא שם, זה בסדר גמור, תצפצפו על הכללים, זה לא עובד ככה. אחד מהשניים. או שנחליט שאין הדבקות, אם בג"ץ ישמע מומחים שבאוויר הפתוח הכל בסדר, אז תאפשרו גם לי בעיר שלי לתת לתושבים להתקהל 10,000 איש ביום כיפור, או בערב יום כיפור. מצד שני, כן. יש הדבקות ואנחנו יודעים שיש, אז אנא, דין אחד לכולם, גם בהפגנות, שיתכבדו וישמרו על הקפסולות, בדיוק כמו שאנחנו שומרים על תו סגול בחוף הים, או בבתי הכנסת. טוב, צביקה, נמשיך לעקוב כמובן עתירה חשובה הזאת, ואגב, השכל אומר, השכל איתכם, כלומר, היגיון איתכם. שתהיה שנה טובה, גם לתושבי בת ים, ובהצלחה, אתה יודע, לנהל את כל מערך התפילות בחג, זה באמת אתגר גדול לראשי הערים. תודה ושנה טובה. אתגר גדול, שנה טובה גם לערוץ 20 ולכל הצופים. תודה רבה. ארי, בוא נסכם. קורונה מאוד מדאיג. מאוד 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 מדאיג. אגב, שאלתי קודם את חברת הכנסת פרידמן, להערכתי אתמול הדרייבינים קרסו, כי המון אנשים הלכו לעשות בדיקות כדי לדעת אם חלילה הם לא חולים כדי ללכת לחג. זו הערכה שלי. ככה אימור, מכירת הישראלים. והם קרסו, וראינו 5,000 מדבקים, כי היה מספר בדיקות אתמול אסטרונומי. עדיין, 10% זה הנתון, הוא גבוה. נכון. טוב, תראה, אנחנו כרגע בשלב הלחץ. זאת אומרת, כאילו, אחרי שבעצם הגיעה הקורונה, כולנו נכנסנו לסגר, ללחץ, ואז השתחררנו וכולם יצאו פה בריקודים וצלצולים. עכשיו אנחנו נמצאים בשלב שבו כאילו הציבור בעצם מבין, אוקיי, הגענו לקצה שוב פעם ועכשיו צריך להיעצר.
ותראי, זה בהחלט מבחן מאתגר לחברה הישראלית, שבצד אחד, זאת אומרת, כאילו אנחנו רואים את היחס שהוא לא כזה רציני, ולכולם פה מלאים בתלונות. מצד שני, אנחנו כן רואים עכשיו אנשים שהעובדה שאנחנו עוד הפעם על הקצה הצליחה להחדיר בהם רצינות לעניין, ומחר נדמה בוועדת חוקה, כי מדומני, תתכנס לאשר את התקנות, את הסמכויות. ונגיד שוב, פה, אם אנחנו בסוף האחריות מוטלת על כל אחד ואחד מהחברים פה בבית הזה, יושב ראש הוועדה יעקב אשר הוביל את זה עד עכשיו יפה מאוד, ויש לו מחר להמשיך את הדבר הזה. מרשים בינתיים. ארי, אנחנו סיימנו את השידור. שתהיה לך שנה טובה. גם לך. זה השידור, בשנה הזאת השידור האחרון שלי בערוץ 20, ושנה טובה גם לצופי ערוץ 20, באמת לכולם. ואתה יודע, שנדע בריאות, עושר, כל הטוב. באמת, מדינת ישראל שתגיע למקומות טובים. אמן, וצעורים המבורך יבורך כפל בכפל כפליים. עזרת השם. תעביר לשי את השידור, הוא מחכה במבזק.